У мене таке відчуття, що мою підтримку знову зменшать. What's that noise over there? Israel and Iran are giving each other gifts, I think. Let's go over to see what's going on and eat some melons. دوست داری با یه هواپیمای بزرگ به هم جایزه بدی درسته؟ Lanet gerçekten çok pis. Ama ben seviyorum. אתה אוהב לתת לי רקטות גדולות, נכון? کی بهت اجازه داده به بچه‌های کوچیک‌تر من توهین کنی؟ איזה סוג של בריונות? מי אפשר לאיראן לפתח בסתר נשק גרעיני? אני עושה את זה כדי להגן על העם שלנו. من به تو کلی موشک بزرگ خواهم داد. איראן, אני מזהיר אותך לא לעשות את הישבן שלי יותר, אחרת אבנה מחדש את טהרן שלך. فقط بزن.